נתקדם. תטפל במתפרעים ולא אתה תמשיך ואתה תקבל תמשיך להמשיך. יאללה בוקר. בוא נמשיך. כל באישה הרבה. חבר'ה להמשיך. אני לא באתי, אדוני, מי שעושה פה מריבה זה הם עושים מריבה. תמשיך קדימה, אל תגיד לי תעצור, אל תמריד אף אחד. אבל בגץ קבע שהשעות צריכים להיות 50 מטר ממנו. אתה נגד אתה מעל החוק. תודה. נו, תראה, אני לא אמרתי לי לעצור. אבל הוא לא שומע לי. אני מתקדם. חבר'ה, תתקדמו, מי שלא מתקדם יוצא החוצה, קדימה. תתקדם בבקשה. יש חוק ויש מעל החוק. אין חוק אדוני, אין חוק. לא, יש חוק כללי. אין חוק. אחרי עצירות עד הקיר. יאללה בוחר. זה עד הקיר, כי הם משתוללים. זה לא קשור, זה לא... ברור שזה קשור. ברור שזה קשור. אתה לא עושה את העבודה שלך. אתה צריך לעצור אותם ולא אותי. זה הטיפול שלנו. זה לא הטיפול שלכם. נכון, זה הטיפול שלכם. במקום לטפל בחיה, אתה מטפל בי. אתה דואג? כן, אני דואג. אתה ממשיך מסלול שלך. לא, אני לא ממשיך. אני רציתי לעצור שם. ואתה בהתחלה אמרת לי תעצור שם, עצרתי שם. אמרת לי אחרי זה, הם התקדמו.